בוקר אור, תודה למצטרפים ולחוזרים. אז היום אנחנו ממשיכים את המסע שאנחנו עושים, שאנחנו עוברים בעקבות סיפורו המרתק של הרב אברהם יצחק הכהן קוק. כן, במפגש הראשון שוחחנו על שנותיו והגותו טרם עלייתו ארצה ב-1904 בגיל 38. הרחבנו בשני מפגשים האחרונים את הדיבור על השנים שלו כרבה של יפו ושל המושבות והפיתוח של החזון המרהיב שלו, ועכשיו אנחנו עוברים לתקופה במידה מסוימת, בוא נאמר כזה, אם בשנות יפו הסערות היו מסעירות, הסערות שהוא התמודד איתן היו הסערות בתוך העולם היהודי, עכשיו אנחנו עוברים לתקופת מלחמת העולם הראשונה, שבה הסערות שאיתן הוא התמודד היו חובקות עולם. אבל לפני כן, אני רוצה לסכם בכמה מילים, כמה היבטים מסוימים, גם של הפעילות הציבורית שלו, של החיים של הרב קוק ביפו. אנחנו נראה, נדמה לי היום פחות טקסטים בפעמים שעברו, אז נוכל לעבור עליהם קצת יותר בנחת. אז שוב, הרב קוק היה ביפו 1904-1914, וזו הייתה תקופה ממש הירואית, נאמר, בחיים שלו. המפגש עם העלייה השנייה, המפגש עם היישוב הישן, המפגש עם רבנים מזרחיים, משהו שהוא לא הכיר לפני, מפגש שחי ותוסס עם מגוון של היישוב. כלומר, בוא נזכור אנחנו עדיין מרותקים מאנשי העלייה השנייה, המהפכנים, האידיאליסטים וכולי, אבל הם לא היחידים שבנו את הארץ, כן? והיו, כמו שאמרתי, היו מלא יהודים, נאמר לקרוא יותר יהודים פשוטים וטובים, שעלו ארצה באותם שנים, אבל גם היו אלה שבנו, נאמר, את תל אביב, כן? היו אנשי הברון רוטשילד, היו אנשי עסקים. טכנית, הרב קוק היה אמור להיות בצורה זו או אחרת כפוף למועצת העיר של יפו, ולימים מועצת העיר של תל אביב. מיותר לומר שמבחינתו הוא לא הגיע ארצה כדי להיות כפוף לאנשים האלה. אז היו לו יחסים מאוד מעניינים, היו כאלה שמאוד העריכו את האישיות שלו ומאוד לא אהבו את העצמאות שלו, היו שלא ידעו מה לעשות איתו, והיו ניצוצות באותם שנים של דפוס שיחזור על עצמו וביתר שאת עוד יותר בימי כהונתו כרב הראשי, שהרב קוק היה אדם נורא נורא מעמיק ונורא נורא חכם, אבל כמו שאמרתי, למשל צורת מטבע הייתה זרה לו. כן? אז העולם של כוחנות וכסף, עסקנות פוליטית וכו', הייתה לו יכולת להבין את משמעות העומק של הדבר הזה, אבל לפעמים לא יצא לו כל כך להסתדר, ולא רק זה. הרי אנחנו ראינו שחלק לא מבוטל מחזונו של הרב קוק, זה ניסיון להכיל את כולם ולהבין את הצדדים הטובים ואת הצדדים החיובים בכל מיני אירועים פוליטיים, וזה נהדר וזה יפה וזה טוב, אבל זה מאוד קשה ליישם מבחינה מעשית, כשאתה נמצא בתוך זירה רוויית מאבקים פוליטיים, אידיאולוגיים וכו', וגם כשאתה רוצה לקדם בעצמך איזשהו מהלך, כן? אנשים יגידו, רגע, הרב, כשאני רבתי איתו, אתה אמרת לי שאני צריך להתפשר איתו בגלל שהכל אין כמו השלום, מה עכשיו אתה מבקש ממנו לעשות משהו שאני אצטרך להיכנס למחלוקת עם מישהו? כלומר, הוא היה, אנשים שהיו איתו בקשר הבינו שיש כאן בן אדם מסדר גודל אחר, אבל פוליטיקאי ומדינאי פשוט הוא ממש לא היה. הוא התעסק הרבה גם בחינוך. הוא התחיל עוד בצעירותו במזרח אירופה, היו לו רעיונות על איך שצריכים לפתוח את ארון הספרים התורני. זה בעצם מפעל שהחל בצורה מסוימת עם הגאון מווילנה. כבר הגאון מווילנה אמר שצריכים להרחיב את נאמר מדף הספרים הרבני, שזה לא רק, שיכיל לא רק את התלמוד הבבלי, אלא גם את התלמוד הירושלמי ואת המדרשים ואת הספרות של הגאונים. רבו של הרב קוק בוולוז'ין, הנציב, נפתלי צבי יהודה ברלין, ראש הישיבה,
הוא היה מאוד מקורב אליו, הוא מאוד המשיך את המגמה הזאת של הגאון מווילנה, הוא כתב פירוש מקיף, הוא בצירותו כתב על פירוש מקיף על הספרי, מדרש הספרי, ואז יצירת המופת שלו, פירוש מעמיק על שאילתות רב החייגון, ספר יסוד מתקופת הגאונים. ורב קוק רצה גם, אבל לא רק להרחיב את ארון הספרים, להרחיב את המושג של מה זה רב. הוא הבין שצריכים לטפח סוג של רב חדש. הוא הבין שצריכים לטפח סוג של רב שמבין לבעיות של הדור, שמתמצא בהוואי האינטלקטואלי של הזמן, שיודע להתבטא בצורה ספרותית יפה, שמוכן מתוך איזשהו עוז לבחון מחדש כל מיני מוסכמות דתיים דווקא כדי לקדם אותם. היה לו קשה לשכנע עמיתיו הרבניים בנושא הזה, וגם כן לא היה שבע רצון. היה סוג של חינוך דתי, בתי הספר התחכמוני, שניסו לתת משהו נוסח החינוך הממלכתי דתי של ימינו, וגם הוא תמך בזה, אבל חשב שזה היה קצת פשרני מדי. הוא חזה בעיני רוחו משהו שתהיה לו הלהט של הישיבה, והלהט ועומק של האוניברסיטה, ואיכשהו לשלב אותם יחד. הוא פתח ישיבה קטנה, בית מדרש, שבמידה מסוימת זה היה המקום היחיד בחיים שלו, התקופה היחידה בחיים שלו, שהוא ממש יישם את החזון החינוכי, ישיבה קטנה עם אברכים בחורים מצטיינים, שלמדו אצלו תלמוד והלכה, וגם הגות פילוסופית של ימי הביניים, וגם שירה עברית, וגם קבלה, ויצאו מהם כמה רבנים חשובים, למי ששמעתם אולי על היה יהודי, שאולי שמעתם עליו שנודע בשם מר שושני, אבל שמו היה פרלמן. הוא היה תלמיד מובהק של הרב קוק בישיבה הזאת, ולימים הוא היה המורה של אלי ויזל וגם של הפילוסוף עמנואל לוינס. מה היה יחסו של הרב קוק עם הערבים? לא היה לו הרבה. כמו הרבה מאוד ציונים, הוא היה מאוד בשלו, ולא התעסק הרבה עם הערבים של ארץ ישראל באותם שנים. אנחנו יודעים שבדרך להיתר המכירה, כן, שהוא שם את ידו על היתר המכירה שאפשר למכור את ארץ ישראל בשביעית לערבים, הוא אומר שבין אחת הסיבות שמצדיקות את הדבר הזה, בגלל שהאסלאם הוא לא נחשב לעבודה זרה. אז אין איסור, בדרך כלל אסור למכור חלקם מארץ ישראל מפאת האיסור ההלכתי שלא תכנם, אסור למכור ללא יהודי, ודאי לא עובד עבודה זרה, אבל עובדי עבודה זרה הם לא. וגם כן כשתלמידים שלו לפעמים היו מתבטאים בחריפות נגד הערבים, תמיד היה ממתן אותם, לא מבחינה טקטית, אלא מבחינה עקרונית. ככה לא מדברים על אנשים. כן, זה לא מקדם אותנו, וגם זה לא נכון, אנחנו רוצים להיות כאן בדרכי שלום. וגם הוא ועמיתיו הקימו כתבי עת תורניים, אינטלקטואליים. היחסים שלו עם הרבנים המזרחיים היו מורכבים. מצד אחד הוא מאוד כיבד אותם, ואין אצלו דיבורים גזעניים חלילה או כאלה, אבל גם לפעמים היו כאלה שכיבד יותר, כיבד פחות, אבל מה שהיה לו קשה, הרי הרבנים המזרחיים היו להם מאות שנות ניסיון של איך להיות רבנים שמסתדרים טוב עם רשויות, ששם הם סוג ב', כמו שתחת העות'מאנים, כן? המוסלמים למעלה, הנוצרים והיהודים הם סוג ב' מכובד, אנחנו יודעים לאורך הרבה מאוד מאות שנים, אם היית יהודי בימי ביניים ויכולת לבחור אם לחיות בחברה מוסלמית, חברה נוצרית, רוב הסיכויים הם שהיית בוחר רוב הזמן לגור בחברה מוסלמית, אבל בכל זאת, הוא לא היה, אז הרבנים למדו איך להסתדר מתוך עמדת שהיו נחותים מול השלטונות. והיה לו מאוד קשה לראות את זה וגם להבין את זה, וגם שכך הוא בעיני רוחו לא ראה מה שהרבנות היהודית צריכה להיות. מה גם כשעסקני יפו וכולי רצו שהרבנים האשכנזים יתנהגו כמו הרבנים הספרדים ויעני ידעו את מקומם, זה לא היה לרוחו. ומה עם הרבנים האשכנזים? אז היו כאלה שמאוד מאוד העריצו אותו ומאוד כיבדו אותו. היו כאלה שלא הסכימו איתו אבל מאוד כיבדו אותו. היו אלה שהוא התנגד להם, שהתנגדו לו נחרצות. ואז ב-1914 הוא יוצא לאירופה, יוצא מגבולות הארץ פעם ראשונה בעשור, לשתי סיבות. נסע לגרמניה א' לטיפולים רפואיים, חלקם בשבילו, בעיקר בשביל הרבנית רבקה, וגם בגלל שהיה שם כנס של אגודת ישראל.
אגודת ישראל, שסתם אתם יודעים, זה גוף חרדי פוליטי שנוסד בשנת 1912, וזה היה ניסיון שילוב של אינטלקטואלים ועסקנים אורתודוקסים גרמנים מבית מדרשו של שמשון רפאל הירש, יחד עם רבנים אדוקים, רובם ליטאיים, אבל עם הזמן הצטרפו גם חסידים, ליצור כמין מסגרת פוליטית שתוכל לייצג את הציבור החרדי בציבוריות היהודית והאירופאית בכלל, וגם מול ההוואי בארץ ישראל. היו בעולם החרדי שחשבו שאפילו התארגנות כזאת היא סוג של אימוץ של המודרנה והיו נגד. בכל מקרה, אז ב-1914 היה כינוס של אגודת ישראל בגרמניה, והרב קוק רצה להגיע לשם. מפני שבואו תמיד צריכים לזכור, וזה חלק ממה שכל כך מעניין ומרתק אצל הרב קוק, עם כל החשיבה הסופר רדיקלית ומהפכנית שלו, הוא היה בכל נימי נפשו למדן ליטאי מובהק, מקפיד מבחינת שמירת מצוות, מקפיד בקלה כחמורה, לפעמים היה מכיר בפסקים שלו, לפעמים היה מחמיר בפסקי הדין שלו, והוא ראה את הציבור הרבנים ההדוק הזה כבשר מבשרו. אז הוא חשב שאולי יוכל לדבר איתם ולהסביר להם מה לדעתו הולך ומתרחש בארץ ישראל. הוא והרבנית רבקה מגיעים לאירופה, ואז פורצת מלחמת העולם הראשונה. טכנית הוא נתין רוסי, וגרמניה נלחמת עם רוסיה, אז רצו לכלוא אותו במחנה מעצרים של עצורים, איכשהו עם השתדלנות של רבנים מקומיים, הצילו אותו מזה, והוא והרבנית והבן שלהם רב צבי יהודה מצאו מפלט בשוויץ. אז הוא היה שנה וחצי בערך בשוויץ, ואז בסוף, בשלהי 1915, עבר לאנגליה, בדצמבר 1915, להיות הרב של קהילת מחזיקי הדת, שזו הייתה הקהילה של יהודים יוצאי מזרח אירופה באנגליה. אז הרב קוק, אנחנו יודעים, ארץ ישראל סבלה, היה הרבה מאוד סבל בימי המלחמה, כן? הגירושים מתל אביב ומיפו, העוני, האנשים אשכרה גברו מרעב, מוסדות קרסו, אז הוא היה מנותק מהמשפחה ומנותק מכל החבורה, מנותק מהמוסדות שלו, אבל היה לו זמן לחשוב, הוא נתן שיעור בגמרא בשוויץ, ואז ישב ולמד וכתב, וגם אחרי באנגליה כיהן כרב של קהילה, לא קהילה בסדר גודל של יפו, כן, כרב קהילה, סיפור אחד מיני רבות. כשרב קוק היה באנגליה, מנהגו היה כשאז המנהג, הנוהל, אני זוכר עוד כשאני הייתי ילד, כן, שעקרות הבית היו מביאות את העופות שלהם לרב לבדוק, כן, אם יש בעיה או לא, והרב קוק היה לו נוהל שאם הוא היה פוסק על עוף מסוים שהיה טרף, אז הוא היה מוציא כסף מהכיס שלו לתת לגברת שהיא תוכל לקנות עוף חדש. אחרי זמן מה זה לא יסתדר, אז בבית כנסת של הרב קוק היה קופת הטרפות. כשהנהילו נוהל שאם הרב קוק אומר שהעוף טרף, אז הוא רושם פתק, הגברת מביאה לגביי והוא נותן לה כסף מקופת הצדקה. למה א', זה סיפור משעשע, והלוואי על כל הרבנים שיהיו כאלה אכפתיים מהפסדם, כמו שחז"ל אמרו, חס ריבונו של עולם על ממונם של ישראל, אבל זה ממחיש עד כמה הרב קוק, ההוגה האדיר הזה, הענק הזה, המתעסק בזירות כל רחבות, גם היה רב קהילה שדאג לצרכיהם המאוד פשוטים של יהודים פשוטים. זה היה משהו מאוד חשוב. אבל מה הוא ראה? איך הוא הבין? מה גם שהשנים שלו בשוויץ ואנגליה, זו הייתה הפעם ראשונה בחיים שלו, שהוא יושב בתוך מערב אירופה. וכשהוא בלונדון, הוא ממש נמצא בבירה עולמית. זה השפיע עליו גם. מה משמעותה של מלחמת העולם? אז הוא כותב במחברות שלו, בניין העולם המתמוטט כעת לרגלי הסערות הנוראות של חרב מלא אדם, דורש הוא את בניין האומה הישראלית. בניין האומה והתגלות רוחה הוא עניין אחד, וכולו הוא מאוחד עם בניין העולם, המתפורר ומצפה לכוח מלא אחדות. כן?
הרי אנחנו יודעים יש הרבה מאוד מסורות יש הרבה מאוד מסורות הגותיות בהגות היהודית מסביב לשלל נושאים, וברור בכל מה שקשור לביאת המשיח, כן? האם המשיח בא באש וסערה? האם הוא בא, כמו שאמרנו, אפוקליפסה, כמו שאמרנו בעניין של נשמות של למדתו, בין אפוקליפסה של סמכות? האם המשיח בא בצורה ניסית? האם הוא בא מתוך התיקון הפנימי של ההיסטוריה? מה עם תפיסה הרמב"מית שהתהליך המשיחי הוא לכאורה משהו שקורה לגמרי בדרכים אנושיות מקובלות? כן? אז אולי מה קורה? מה אם כולם הולכים גם יחד? אז הרב קוק עם סוג החשיבה שלו, שלא במפתיע, מנסה להבין את אירועי הזמן בהיבט הרוח הזה. ברור שיש משהו אדיר שמתרחש כאן, ברור שריבונו של עולם עושה משהו כאן, מה הוא עושה? אנחנו רואים הרס של העולם, הרס של התרבות. ואיך היהודים צריכים להגיב? גם לשרוד, אבל גם איכשהו לבנות את עצמנו מתוך הדבר הזה. התרבות העולמית מתנדדת, כן? רוח האדם נחלש, מחשכים מכסים את כל העמים, החושך יכסה ארץ וערפל לאומים, והשעה הגיעה. כל התרבויות שבעולם יתחדשו על ידי חידוש רוחנו. ברכת אברהם לכל גויי הארץ תחל את פעולתה בתוקף ובגלוי, ועל פי יסודה יחל מחדש בנייננו בארץ ישראל. החורבן העכשווי הוא הכנת תחייה חדשה, עמוקה ואופייית. איך הבנייה של התרבות היהודית, איך שהיא יכולה לחזק את העולם? אז זה מתחבר לנושא אחר שרב קוק מדבר עליו הרבה באותם שנים. בדרך כלל, כמו שאמרנו, הרב קוק לפעמים אומר כשיש משהו ללמוד מכל, יש ניצוצות של קודש בכל התרבויות, כל מיני דתות ואמונות. גם כלפי הנצרות, כן, יריבה הנצחית של היהדות, יש עוד דברים חיוביים להגיד בשלבים שונים של הגותו, בעיקר בשנותיו הצעירים יותר. אבל בימי מלחמת העולם הראשונה הוא יוצא על הנצרות במלוא הקצף. למה? וכאן זה מתחבר לשיטתו במה זה תורת ארץ ישראל ומה זה מקומם של העם היהודי בעולם. לדידו, החטא הקדמון של הנצרות זה הפרדת הרשיות בין הקודש לבין החול. בין הרוח לבין החומר. כן? זה שהתפיסה הנוצרית שניסחה אותה בצורה הכי מובהקת וחשובה, פאולוס, כן, שיש את החוק, יש הפרטים של החוק, יש המשמעות המילולית של החוק, ויש את הרוח של החוק, ואת הדקדוקים הפרטים של החוק שצריכים לזרוק, ולחיות על פי הרוח של החוק. ובמקביל לזה, כן, כמו שכתוב בברית החדשה, תן לקיסר את שלו, ולאלוהים את שלו. כן, בגלל שהעולם הזה, העולם של כוח ומלוכה ופוליטיקה, זה עולם מלוכלך וזה עולם אכזרי, אז צריכים הפרדת רשויות לא רק טכנית, אלא גם רוחנית. ובשביל הרב קוק זה אם כל חטאת. הוא רואה בזה סוג של ייאוש. ובקטע מרהיב, הוא משווה את הייאוש של הנצרות לבין הייאוש של הבודהיזם. והוא אומר שאת הייאוש של הבודהיזם הוא מעריך יותר. בגלל שהם פשוט מושכים את ידיהם מהעולם. הנצרות לעומת זאת, הוא קורא לזה ייאוש למחצה. כן נפרדת מעולם ולא, כן מקימה מוסדות ולא, כן אומרת שהיא רוצה להתערב בעולם ולא, אבל בלא, אז רואים שעומק, בשביל הרב קוק, עומק הרעיון של ההלכה, זה הדרך לשלב את החומר ואת הרוח, לחיות חיים שלמים ומלאים עלי אדמות. והוא רואה דווקא בזה, בגלל וזה מתחבר למחשבות של הלאומיות, אז בגלל הפרדת הרשויות מבחינתו, כן? חוקרי הנצרות יכולים להתווכח אם זה קריאה נכונה של הנצרות של זמנו לא, אבל מה שמעניין אותנו זה איך הוא ראה את פני הדברים. איך הוא ראה את פני הדברים, כן?
שהפרדת הרשות, שבגלל שההלכה, ולא רק ההלכה, כשהרב קוק מדבר על ההלכה, ברור שהוא מתכוון לשולחן ערוך, אבל גם משהו יותר מזה. הרי במלחמת העולם הראשונה הוא כותב את הדברים הכי מפורסמים שלו על איחוד ההלכה והאגדה. מעניין שביאלה כותב דברים באותו סגנון, אבל במישור נקרא לזה חילוני, חופשי, בצורה שלו באותם שנים. אבל העניין הוא שההלכה צריכה להתחשמל. לא צריכים לזרוק את ההלכה. ולפנות מקום לרוח נבואה, רוח נבואי מעורפל, ארטילאי. לא, צריכים הלכה, צריכים דינים, צריכים משפט, אבל צריכים לחשמל אותם ברוח הנבואה, שבא אלינו בחז"ל דרך האגדה. דרך ההתעמקות בכתבי הקודש, דרך מרחבי הדמיון שחז"ל פותחים לנו בעולם האגדה. אז בואו נמשיך. כמובן, הרב קוק מאוד מאוד ערני לסבל. הוא רואה את הטבח הנוראי, נחלי הדם, העולם מתמוטט. וכנסת ישראל, ושוב, כנסת ישראל זה גם השכינה. וכנסת ישראל תחיל בך, תזעק בך בליה, אוי נא לי כי עייפה נפשי. קמים נבוני לבב בחצות לילה וידיהם על חלציהם כיולדה. על צרת העולם, צרת ישראל, צרת השכינה, צרת התורה, הם בוכים ומבכים. הרי אנחנו יהודים, אנחנו מדברים על השכינה, וזה מאוד יפה, וזה מאוד ציורי, וזה מאוד לירי, וזה מאוד פיוטי. ואנחנו מדברים על גלות השכינה, כן? מדברים על גלות השכינה. לפני כמה דקות שוחחתי עם החברים כאן באולפן, על מה זה התיאולוגיה מאחורי לך דודי, שהשכינה בגלות בששת ימי המעשר, בשבת חוזרת הביתה. אגב, שתדעו לכם, החבר'ה כאן באולפן הם על הכיפאק, ואני מאוד שמח לעבוד איתם. בכל מקרה. יש פיתוי לראות בגלות השכינה כמטאפורה מאוד נוגעת ללב, מאוד ציורית, מאוד יפה. הרב קוק כאן אומר, רבותיי, גלות השכינה זו זוועה, זה היום. גלות השכינה זה לא איזו מטאפורה עדינה לגעגועי הנפש, זה הדם שאנחנו רואים, שנשפך בראש חוצות, זה הטבח, זה הקטל, זה הסבל. ויודעים הם, הצדיקים, יודעים ומכירים הצער במקורו ותולדותיו, יודעים שכל הצרות והמחשקים, כל נהרי נחלי הדמים הנשפכים, אינם אלא תולדה קלושה מהיר הכל של אותו הצער עליון, צער השמיים, צער השכינה. ריבונו של עולם סובל. הסבל עלי אדמות זה השתקפות של הסבל של השכינה. וכך אנחנו צריכים לתקן. ונורא מעניין לראות שבעיצומה של המלחמה, הרב קוק מגיע לפסגות של החזונות הכי אוניברסליים שלו. קטע מאותם שנים. ישו שר שירת נפשו, ובנפשו הוא מוצא את הכל. וישו שר שירת האומה, והוא מדבק באהבה עדינה עם כללותה של כנסת ישראל, ועימה הוא שר את שיריה, מצר בצרותיה, ומשתעשע בתקוותיה. כן, אז הרב קוק, הוא מדבר על יש וכרגיל, הוא מדבר על עצמו, אבל לא רק, כן? הוא רואה את עצמו כמין, ככלי שמבטא דברים שעוברים על העם היהודי. אז ישו שר שירת נפשו, ועכשיו הוא רואה איך שהבן אדם, התודעה האנושית מתפתחת במעגלים יותר רחבים. כן, ויש אשר עוד תתרחב נפשו עד שיוצא מתפשט מעל גבול ישראל, אשר את שירת האדם. ויש אשר עוד מזה למעלה ברוחב יתנסה, עד שמתאחד עם הכל יקום כולו, עם כל הבריאות ועם כל העולמים ועם כולם אומר שירה, כן, יש לו חזון של שירה. כן, אנחנו יודעים שיש הטקסט החז"לי, פרק שירה, שמדרש מאוחר שחז"ל לקטו את כל מיני מקומות איפה שחיות ואיזו שירה, מצאו את כל המקומות במקרא איפה שהחיות והטבע אומרים שירה. ויש אשר, ועכשיו הוא עובד על זה, ויש אשר עליהם כל השירים הללו ביחד באגודה אחת, וכולם נותנים את קולותיהם, כולם יותר מנימים את זמריהם. שירת הנפש, שירת האומה, שירת האדם, שירת העולם, כולם יחד מתמזגים בקרבו, בכל עת ובכל שעה, והתמימות הזאת במילואה עולה ולהיות שירת קודש, שירת אל, שירת ישראל, ישראל, שיר אל, שיר פשוט, שיר כפול, שיר משולש, שיר מרובע, שיר השירים אשר לשלמה למלך שעה שלום שלו. אנחנו רואים בסוף, אנחנו רואים משהו שמבחינה ספרותית רב קוק עושה כל הזמן וזה מרהיב.
הוא עושה מדיטציה או רפלקסיה מאוד מורכבת או מרחיקת לכת, ואז הוא חוזר בסוף ומסיים בפסוק אחד. בדרך כלל פסוק מאוד מוכר. שוב, זה בא מהרעיון של הגאון מווילנה, שהכל נמצא כבר בשורשים. רק צריכים לחשוב להם בעומק. אז הקטע הזה הוא קטע לירי נהדר, אבל גם שוב הוא משתמש במינוח הקבלי, שיר מרובע. כן, כפי שנמצאת בספר תיקוני זוהר. יש חלקם שמכירים את תורת של רבי נחמן מדבר על 10 מיני נגינה וכולי, זה באים בין השאר מהקטע הזה בתיקוני זוהר. שהזוהר מדבר על שיר מסוים, והשיר של ריבונו של עולם, והוא מדבר על שיר מרובע. שיר מרובע, תזכרו ביחד ברגע לתרשים שעשינו של הספירות. שיר מרובע זה כינוי לספירת תפארת. דהיינו התורה שבכתב, התורה הנצחית. ואם אנחנו מציירים בעיני רוחנו את מערכת הספירות, אז תפארת היא מחברת בצורה אנכית. תפארת זו הספירה, התורה שבכתב, זו נקודת החיבור בין העולמות הכי עליונים לעולמים התחתונים שאנחנו מכירים, ובצורה אופקית, תפארת ממזגת בין מידת החסד למידת הרחמים. וזו התורה. זה השיר המרובע של כלל האוניברסליות האנושית. אז הצהרת בלפור מכה הרב קוק כרעם ביום בהיר. גם כן בגלל שהוא, כולם, גם החרדים, נפעמו לגמרי מהצהרת בלפור, כן? אבל גם בימי המלחמה היו לו הרהורים שאולי מדובר באירוע משיחי. והנה, לקראת סוף המלחמה, המעצמות המנצחות נותנות את ארץ ישראל לעם היהודי. אז זה כאילו מאמת באבחה את כל הגיגים המשיחיים שלו לאורך השנים. אבל מה יהיה? אז עכשיו אנחנו ניכנס שוב לפוליטיקה, ופה הרב קוק יש לו רפלקציה עליה. הנחנו את הפוליטיקה העולמית, כלומר מלחמות, מדינאות, מאונס שיש בו רצון פנימי. אונס, כלומר חורבן בית המקדש והגלות, שיש בו רצון פנימי, רצונו של הקדוש ברוך הוא, והיה איזה משהו בתוך עם ישראל שזה היה צריך, שהיו צריכים לצאת לגלות. למה? עד אשר תבוא עת מאושרה, שיהיה אפשר לנהל ממלכה בלא רישה וברבריות, וזה הזמן שאנחנו מקווים. והנה הגיע הזמן קרוב מאוד. אנו קיבלנו רק את היסוד כפי ההכרח לייסד אומה. וכיוון שנגמל הגזע, הודחנו ממלוך, כן? קיבלנו יסוד בסיסי לנהל עמיות ארצית ופוליטית, ואז ריבונו של עולם שלח אותנו לגלות, בגויים נתפזרנו, נזרענו במעמקי האדמה, עד אשר עת הזמיר הגיע וכל התורה יישמע בארצנו, כן? הרב קוק, אנחנו זוכרים, יש לו תיאוריה, התפיסה שלו בהיסטוריה היהודית, שהיהדות התנ"כית היא יהדות מאוד ארצית ורוויה מלחמות ויצריות, היהדות הגלותית הרבנית היא רוחנית ומוסרית להפליא, ועכשיו יבוא המיזוג. זאת תהיה השאלה הגדולה. כן, הרב קוק כנראה באמת חשב שאכן הוא היה ער לסכנות המוסריות של הכניסה לפוליטיקה ולעולם של צבא ומלחמה, אבל באמת חשב שהפוליטיקה היהודית, הציונית, החדשה, הישראלית בארץ ישראל, תהיה אחרת. לא כולם חשבו כמוהו, כן? היו הוגים ציונים שדווקא ראו בהצהרת בלפור, אסון. כן, מישהו כמו א' ד' גורדון. בשביל אהרון דוד גורדון, לקבל את ארץ ישראל על הכידון של איזו מעצמה אימפריאליסטית, זה ההפך מהתנועה הציונית. הרב קוק לא כך ראה את פני הדברים, והוא הרגיש שעכשיו יש שעה שבאמת אפשר להיכנס לעובי הקורה בבניית היהדות החדשה, הציון החדש בארץ ישראל. ובשנת 1919, בתום המלחמה, הוא חזר ארצה לכהן כרבה של ירושלים וכמייסד של הרבנות הראשית. אז תם זמננו להיום, ומחר נדבר על שיבתו של הרב קוק ארצה.
ושנותיו בירושלים. אוקיי. יש כמה שאלות, כרגיל שאלות מאוד מחכימות מכם. אילו חי היום, רינה שואלת, אילו חי היום מה הייתה דעתו על הפרדת הדת מהמדינה? כמו בכל מיני שאלות, אני אישית מאוד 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 מסווג בכל מה שקשור, בכל שאלה לענות על שאלה שפותחת אילו חי היום מה הרב קוק היה אומר על זה וזה וזה. בגלל שההוואי שלנו, הוא הלך ללמוד ב-1935, לא חזר, אני מדבר על זה מחר, לא חזר, לא ראה השואה, לא ראה המדינה ולא המדינה שלנו, אז אני לא יודע. נדמה לי שהשחזור הכי חכם והכי משכנע לתפיסתו של הרב קוק בזה נמצאת בספרו של הרב דוקטור יואל בן נון, ספר שאני מאוד ממליץ עליו, המקור הכפול. הרב יואל טוען, הרב יואל הוא מיותר לומר, בן אדם מדהים והוגה מאוד מעמיק בשלו, ואחרי שנות חיים של העמקה בין השאר בכתבי הרב קוק, והוא חושב שלרב קוק יש איזושהי הקבלה בין מוסדות נקרא להם דתיים ומוסדות נקרא להם לאומיים, ושהם אמורים לעבוד ביחד, כן? ולהשלים אחד את השני. אני צריך לתת את זה על הדעת עוד כמה שנים אני מסכים איתו או לא, אבל כאמור הרב קוק לא חשב הרבה על מוסדות מדינה, על כנסת, על כאלה דברים. הבעלי ההלכה הגדולים מבית מדרש של הציונות הדתית, בעיקר הרב הרצוג והרב עוזיאל, הם אלה שהקדישו הרבה יותר מחשבה לשאלות האלו. האם תוכל להרחיב על יחסו של הרב קוק לסבל על פי הבודהיזם? זהו, אני חושב אוקיי, חנוך זה מדגים, העניות דתי, התפיסה הבודהיסטית אינה נובעת מייאוש, אלא מהכרה בקיומו וכו'. אז כמו שאמרתי לפני כן, כשאנחנו מסתכלים, במפגש הראשון נדמה לי, שוחחתי על מידת ההיכרות שלו של הרב קוק עם התרבות הכללית, ואמרתי זה מאוד מרשים עד כמה הוא כן היה מודע ומוכן להיות באיזשהו שיג ושיח מבחינתו בתרבויות ודתות אחרות. הוא לא הכיר אותה מכלי ראשון וגם לא למד באוניברסיטה, אז ההבנה שלו הייתה שאובה מדברים שהוא קרא בעיקר בעיתונאות ובכתבי עת העבריים ביידיש של זמנו, שכאמור היו עשירים למדי. כן, אם תעברו על כתב העת שבזמנו ייסד אחד העם, השילוח, יש מאמרים מדהימים בכל מיני נושאים. אז אם הוא הבין נכון את הבודהיזם כפי שהבודהיסטים מבינים את זה, או לצורך עניין גם הנצרות וגם את זה, לא זה ענייננו כאן בהקשר שלו. אני חושב שזה טוב לשים על השולחן שיכול להיות שהוא לא הבין את הבודהיזם על בוריו. אני למדתי בודהיזם באוניברסיטה בצורה מסוימת, ואני לא מספיק בקיא לענות על השאלה הזאת, אבל שוב, לענייננו מה שמעניין זה השימוש שהוא עושה בזה, ובניגוד לנצרות, ובניגוד לנוצרים ומוסלמים, לא ידוע לי שהוא פגש בודהיסט בימיו. האם הדברים שלו על שירה מרפרפים, נתנאל שואל, מרפרפים אל חז"ל או לחילופין לשירים שנכתבים פרסמים על ידי חבריו לישיבה משרת כמו ביאל קדומיו, האם רואה בין רבדים לאומיים? יפה. אני חושב שהשאלה היא כולם, כן? הרב קוק ראה וחווה הרבה כוח ואנרגיה שירית ולירית בתוך חז"ל וגם בתוך המקרא, אבל לא רק. יש משהו שהוא כתב לקראת סוף השנים שלו בחוץ לארץ, כלומר לפני שעלה ארצה, היה סדרה של רפלקסיות על שיר השירים, שאפשר למצוא אותם בסידור, עם פירושיו לסידור עולת ראייה. אז רב קוק שם אומר שהספרות והציור והפיסול, כל האומנויות הן חלק מהניסיון האנושי לקחת את הניצוצות האלוהיות, החבויות בנשמה, ולהשמיע אותן החוצה. ולהביא אותן לידי ביטוי. בגלל שהרב קוק היה, כשאנחנו חושבים על לאומיות, לא רק אצל היהודים, אבל בכלל, לאומיות היא תופעה רבת פנים. וחלק לא מבוטל ממנה
היא מה שעוד לא מצאתי מינוח יפה בעברית, אקספרסיביזם, כן? שהלאומיות, כמו שהתפיסה הרומנטית היא שיש בתוכי איזושהי אמת פנימית יחידאית לי, שאני צריך להוציא אותה החוצה כדי לבוא לידי ביטוי, וככה להיות בן אדם מלא ושלם וחופשי, כך הם לאומים, כן? זה חלק מהמחשבה הלאומית. אז בשבילו, הספרות והפיסול והציור, כן? האומניות, התרבות, משחקים תפקיד מאוד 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 חשוב בכל הדבר הזה, כן? והוא היה מאוד בשיג ושיח עם המשוררים של זמנו, הוא עודד אותם, ודאי הוא קרא אותם, הוא מגיב להם, הוא עודד תלמידים שלו, כמו יוסף צבי רמון, לכתוב שירה, הוא התיידד, בשנות ה-20 התיידד עם ביאליק, והוא היה מאוד, וגם כן, כמו אחרים בעת החדשה, הוא לא היו מלא הוגים שראו יש תמה כזאת ברומנטיקה, כן, שהאומן הוא יעני הנביא החדש. כן, והרב קוק ועוד הוגים דתיים אחרים לקחו את זה ברצינות, כאילו שיש בה אומנות המודרנית, האמנות המודרנית היא במיטבה אולי סוג של גלגול של המיידיות והכוח המשכנע והכוח הספרותי וההיגד האדיר הכלל עולמי של הנבואה. יש לרב קוק מאמר מאוד מפורסם, על למה הוא מפנח כמובן אצל רב קוק כל דבר משלים עם זה, הוא לא הולך לקיצון הזה, לא לקיצון הזה, יש לו מאמר מאוד מפורסם, שפרסם עוד לפני מלחמת העולם הראשונה, חכם עדיף מנביא. שזה בנוי על מאמר חז"ל מפורסם במסכת בבא בתרא, חכם עדיף מנביא. למה חכם עדיף מנביא? בגלל שהנביא יכול לפרוס בפנינו חזון מרהיב ומפעים ומעורר השראה, אבל לא יכול לרדת אלינו לפרטים. כן? הדוגמה שלו זה עבודה זרה. מה הנביאים לא אמרו על עבודה זרה, ולא הצליחו למגר את התופעה? חז"ל הצליחו למגר את התופעה בגלל שהם אמרו, אתה לא רוצה להיות עובד עבודה זרה? טוב, אז לפני החג של עובדי עבודה זרה, 3 ימים אתה לא עושה איתם משא ומתן בגלל שזה וזה. אז דבר כזה היה במקדש של עבודה זרה, בתנאים הזה אתה יוכל להשתמש בזה, בתנאים האלה לא, שהם יורדים לפרטים, וזה החוכמה. כן? מה יחסו של הרב קוק להשגחה פרטית והסתר פנים, במיוחד על רקע מלחמת העולם הראשונה ופרעות אוקראינה? כן, ופרעות אוקראינה התהדהדו אצלו גם. זו שאלה מאוד מאוד גדולה. ושאלה אני אגיד, זו שאלה ששאלה שושנה בר ישוני, משהו שאני מתחבט בו הרבה. זה הרב קוק במישור האישי היה מאוד קשוב לצרות של הזולת. כן? היה מאוד קשוב לצרות של הזולת, של אנשים יחידים, וניסה לדאוג להם. אני זוכר שנים כשישבתי בבית הרב קוק ועברתי על הארכיונים, כמות המכתבים שהוא היה כותב יום יום לגייס כספים למישהו, לעזור למישהו, למצוא למישהו עבודה, כל זה. אבל החשיבה התיאולוגית שלו, ודאי שהיא משתקפת במחברות, יש בשבילו מקום של היחיד, והיחיד בוא נחזור לקטע הזה שהקראתי על השיר המרובע, כן? תודה. לא, הקטע לפני, כן? שזה שהוא שר את שירת נפשו, יש כאילו מעגלים שיוצאים בצורה קונצנטרית. אז יש היחיד, והיחיד, אצל הרב קוק, החוויה של היחיד היא חוויה אמיתית וחשובה. ויש מעגל יותר רחב. ויש מעגל יותר רחב, ויש מעגל יותר רחב, וכולם משתקפים אחד מהשני, וזה גם כן דרך אחת לראות את מערכת הספירות. אבל אם נוכל עכשיו לחזור לשאלות, אבל האמת להגיד זה קשה. כלומר, קשה לי, וזה כאן יהודה מירסקי מדבר. טוב, אני לא מדבר בשם של הרב קוק. אני לא יודע מה הרב קוק היה אומר בחייל שלחם בשוחות הנוראיות של מלחמת העולם הראשונה. אז יש לו את החזון הזה, השאלה היא איך זה בא לידי ביטוי בחיים הפרטיים של היחיד. אז הוא מאוד כאב, למשל, מעניין, אצל הרב סולובייצ'יק למשל, יש הרבה יותר התמקדות בסבל של היחיד כנושא תיאולוגי. אצל הרב קוק זה פחות, וכמובן זה מביא אותנו לאחד משאלות השאלות, שנדון עליה מחר, מה הרב קוק היה אומר על השואה. כן. זו שאלה עם השלכות רבות.
האם צריך להתייחס להגות של הרב קוק? אוקיי, ראובן ורבר שואל שאלה מצוינת, האם צריך... לפני שאני, ברשותכם, השאלה של צבי, האם כשרב קוק אומר, עת הזמיר הגיע וכל התור נשמע בארצנו, הוא מתכוון לביאת המשיח? התשובה בהקשר הזה, שמלחמת העולם הראשונה והצהרת בלפור, היא כן. הוא באמת חשב שהוא חי בתוך עידן משיחי. וגם כן, עת הזמיר, יש לו במקום אחר, הוא כותב עת הזמיר, הוא אומר שעת הזמיר, שזה עת של השיר של הזמיר, כן, שירת הזמיר, אבל גם זה עת הזמירה, כן, שחותכים את הענפים הרקובים בעץ, והוא קורא לזה עת זמיר עריצים. שהזמיר זה לא רק השירה של הגאולה, אבל זה נפילתה של הממשלות המרושעות. בואו נזכור, הוא גדל תחת האימפריה הרוסית. אז אני לא יודע הרבה התייחסות שלו למהפכה הבולשביקית, אבל ברור שנפילתו של הממשלה הרודנית של הצאר הייתה אצלו, לדעתי, אני חושב שהוא ראה בזה דבר מבורך, כן, והעות'מאנים לא היו הכי מיטיבים עם היהודים בארץ ישראל, ודאי וגם אנחנו מדברים בזמן הצהרת בלפור, עם כל ההתלהבות וההתרגשות מהנושא. השאלה היא גם, אולי נדבר על זה מחר, האם ההתלהבות המשיחית שלו ירדה קצת עם השנים? שאלה פתוחה כמובן. האם צריך להתייחס, אוקיי, ראובן ורבר, האם צריך להתייחס להגות של הרב קוק כשיטה פילוסופית אחדותית, או כאוסף של הגיגים, שירים רומנטיים שפרצו את הודעתו לעת מצוא? האם העריכה המאוחרת של כתביו ניסתה לשוות לדמות של שיטה פילוסופית? שוב, אחת משאלות השאלות. יפה. אז, וזו שאלה שכל מי שחוקר או לומד את הרב קוק מתחבט בשאלה הזאת, ויש תשובות לכאן ולכאן. ככל שאנחנו מתוודעים יותר לכתבים שלו, ובוודאי למחברות שלו, אנחנו רואים, א', עד כמה זה לא שירה גרידא, עד כמה הוא בדו שיח בלתי פוסק עם תפיסות קבליות, וכמו שראינו בקטע הזה על השיר המרובע, השיר הזה, השיר הזה, השיר הזה, יש משהו שבקריאה ראשונה נראית כמו איזה משהו לירי, מבחינה אסתטית, הבלחה שירית, יפה מאוד, ושרואים, מסתכלים במקורות הקבליים, רואים שגם, יש כאן גם פירוש מאוד חדשני ומרחיק לכת למושג קבלי בו בעת, וגם שהחלק הספרותי הוא לא, זה לא סתם קישוט או תפאורה, ההבעה הספרותית הרגשית הזאת היא חלק לביטוי, בוא נאמר כזה. הרב קוק, מישהו העלה שאלה מאוד מעניינת במפגש הראשון שלו, היחס בין הרב קוק למרטין בובר. אז שאלה מעניינת, יש קווי דמיון ביניהם, יש קווי הבדלים מאוד ברורים, גם בובר בכלל שעלה להלכה מכל וכל. אבל יש אמירה חשובה של מרטין בובר שרב קוק לא היה מסכים איתה עד הסוף, אבל לפעמים הוא מהדהד את הרוח של הדיבור הזה, ואני חושב שהוא הגיע לזה בעצמו, אני לא חושב שהוא קרא בובר בים, אני לא יודע אם הוא קרא בובר, אבל בכל מקרה, בובר אומר באיזשהו מקום, על אלוהים אי אפשר לדבר על אלוהים, אפשר רק לדבר אליו. כן? אז כשהרב קוק מדבר על אלוהות, הרב קוק מבין ומכיר ורואה את השיטה הפילוסופית, הנקרא לזה יותר שכלתנית, תבונתית, כנדבך מאוד חשוב, אבל הקבלה והאמת הדתית היא פועמת מעליה וגם מתחתיה. אז בסופו של דבר, אני לא חושב שיש לרב, אישית, אני לא חושב שיש לרב קוק שיטה אחידה אחד לאחד, יש חוקרים הרבה יותר גדולים ממני, כמו הרב יוסף אביבי, שחושבים שזה לא נכון, שיש לו שיטה קבלית מאוד מאוד מהודקת, ואני עוד לא עברתי לגמרי על כתביו של הרב אביבי לגמרי, אז אני צריך להשעות את המילה האחרונה, אבל אני כן חושב שכן יש, אני לא יודע אם שיטה פילוסופית שיטתית, אבל יש הלך מחשבה די עקבי שמתפרס על פני תקופות, שבתקופות שונות אפשר לראות איך שיטת המחשבה הזאת, שכמה אשכול של שאלות בסיסיות, איכשהו דן בהם בתקופה הזאת בצורה כזאת, בצורה כזאת, בתקופה הזאת בצורה כזאת, ונמשיך לדבר על זה נדמה לי מחר. באמת תודה רבה רבה לכולכם וכל הצוות הנפלא כאן באביחי.